מכת הרשלנות הרפואית הינה התופעה הכי פחות מדוברת והכי מסוכנת ופוגענית במערכת הבריאות שלנו. אלפי חולים נפגעים ומתים מדי שנה בעקבות רשלנות וטעויות רפואיות, אבל רק כאחוז וחצי מהתביעות מסתיימות בבית המשפט. רובן המכריע מסתיים בפשרה ושל רצונם של הנהלות בתי החולים וחברות הביטוח שלא לחשוף את הפגמים בהתנהלותם. זאת לצד חוסר היכולת של הנפגעים הפרטיים לנהל הליכים יקרים וממושכים לאחר הפגיעה שעברו. עורכי הדין של חברות הביטוח מחייבים את הנפגעים לחתום על הסכמי סודיות ועל התחייבות שלא לפרסם את פרטי התקלות שהובילו לפגיעה. מרבית הנפגעים מעדיפים לוותר ולעסוק בשיקום חייהם במקרים שבהם הם נותרו בחיים. ככה בדיוק קונים הגורמים החזקים את שתיקתם של האוכלוסיות המוחלשות והם מונעים את היכולת לתחקר, להעביר מידע ולמנוע את האסונות הבאים. הדבר מצטרף לתרבות של רפואה מתגוננת, הפושע במערכת הבריאות שלנו. לתקציב שהוא מהנמוכים בעולם למערך הבטיחות לטיפול, ולאפס תקצוב לתוכנית הלאומית למדדי בטיחות. לוועדות בדיקה שבהם רופאים חוקרים רופאים שקשרו, ובתי דין ופרקליטות שמתנערים בעצלתיים על חשבון הנפגעים ובני משפחותיהם. ככה בדיוק מגיעים מהר לאסון הבא. הדבר פוגע גם בצוותים הרפואיים. רופא שלא מקבל עדכון על סכנה, לא יוכל למנוע אותה בחדר הניתוח שלו. את השם המכובס, הסכמי סודיות, יש להחליף בשם הסכמי השתקה. במקום להגן על ציבור החולים, לתקן, להפיק רקחים, ולתת לאור השמש למנוע את המקרים הבאים, מעדיפים את אפקט ההסתרה. זה החוסך כסף בטווח הקצר, אבל מוביל בוודאות לפגיעה מיותרת בחולים בטווח הארוך. הגיע הזמן להפסיק את תופעת הוויטמין P הפושה במערכת הבריאות ולעבור לוויטמין D, ויטמין הדיבור, לקיחת אחריות, כזו המודעת לערך השיתוף וממוקדת אך ורק בהצהרת חיים.